שני תרגילים שאני רוצה להראות לכם עם מקל מטאטא רגיל. בעצם אני רוצה לפתוח טווחים של כתף לשני הצדדים. מה זה לשני הצדדים? הצד הראשון יהיה בצורה הזו, והצד השני יהיה בצורה הזו. אלה שני טווחים שאנחנו נעבוד עליהם. התרגיל הראשון בצורה הבאה, אני מחזיק את המקל ומרים אותו למעלה, ומעביר מאחורה ליד השנייה. עם היד השנייה אני תופס את המקל בצורה הזו, היד התחתונה מושכת, היד העליונה מתנגדת. אני נשאר 10 שניות, לאחר 10 שניות אני לוקח נשימה ומגיע לטווח. בטווח אני נשאר 25 שניות. אם כואב מדי אפשר להקל קצת, כאב של 6-7, לא יותר מזה.